בואו נראה את תמונת היום שלנו, היום אחר הצהריים מול מצודת זאב, שימו לב. אם כן, בעקבות דבריה של תמר זנדברג יור מרץ, ובעקבות, גם היום כבר יש הפגנה מול מצודת זאב. אגב, לדעתי, מה הקשר למצודת זאב? שר הביטחון הוא מישראל ביתנו, אם רוצים להגיב, או מול הקריאה. ימין, אותו דבר. המפגינים נגיד של הליכוד. כן. תגיד, אתה עושה את עצמך? מה אני עושה? זה ליד איזנקוף סנטר. כן. זה על קינג ג'ורג'. יורדים מהקפה שנייה, דופקים הפגנה קטנה, חוזרים לקפה. אוקיי, ומה אתה אומר? תראה, קורה פה משהו מדהים, כי אני מרגיש שגם בתוך השמאל יש אי נחת גדולה מההליכה לקצה השמאלי של... תשמע, לפני מספר חודשים היה פה משבר, האם ארץ ציונית או לא, והיא ניסתה לשחק את המשחק. אני חושב שאתה הגדרת את זה יפה, מתנתקים מחללית האם. הרי שהיינו בתוך עזה דיברו על כיבוש, אחרי זה דיברו על מצור. עכשיו שים לב, הראל, הם מדברים, המפגינים של החמאס, המחבלים, צעדת המחבלים, הם אומרים, אנחנו רוצים לחזור לתוך ישראל. אין כיבוש, אין מחסומים, אין שטחים. והם שוב לטובת החמאס. האנשים האלה צריכים ללכת עם הרשימה המשותפת, הם לעולם לא יגידו מילה רע על ערבים, תמיד היהודים אשמים. בוא נשמע, יש לנו פה שמאלה? בוא נשמע, אתה חי מההפגנה הזאת. א', כמובן, א', קודם כל צריך לבוא ולומר חופש הביטוי שמור גם למפגיני שלום עכשיו, בוודאי. אני רוצה ברשותכם לקחת, אני עצוב. אני עצוב בגלל כמה דברים. בראש ובראשונה אני עצוב, כי אנחנו נותנים לחבורה של אנשים ששר הביטחון החליט ואמר שהוא יחסל אותם אחרי שירו טילים והוא לא חיסל אותם. אנחנו נותנים להנהגת החמאס לעשות את זה גם לחיילים שלנו, גם לאנשים בעזה וגם לכל האזור, שזה מטורף לחלוטין. אני קודם כל, אני די כועס. לא הבנתי מה אתה אומר. אתה מאשים, גם אתה מאשים את ישראל. לא, אני לא מאשים את ישראל. אני חושב ומקווה שנעשה השימוש הכי נמוך שאפשר בכוח קטלני כדי לא להרוג אנשים. דבר שני, אני חושב שכל האמריקאים והאירופאים שחושבים שלא היה צריך להשתמש בכוח קטלני שם, אני הייתי שמח אם היו מגיעים המון אנשים ונעמדים על קו הגבול ולא נותנים להם לעבור את קו הגבול, הייתי שמח. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה שממש נמאס מהנהגת החמאס שמחפשת בכוח להצית את כל המזרח התיכון. מה זה נמאס? אבל תראה, סליחה, אני לא שר הביטחון. סער הביטחון לא... רגע, הייתם עברל, אבל מה אם נראית התנצלות? תהיתם? תהיתם? השמאל שהבטיח, אני אגיד לך מי, השמאל שהבטיח שאם נתנתק מעזה, אותנו זה מעניין, הרסו בתי כנסת, תן לי משפט, הרסו בתי כנסת, הרסו בתי גברות, יצאנו מעזה, אולי הגיע הזמן להתנצל? אבל שימון צודק, האנשים האלה קודם כל האנשים האלה. תן לי רגע לענות, יש לי שאלה, מי יוציא אותנו מעזה? תזכיר לי אם זה היה השמאלני הגדול מוסי רז, או אולי השמאלני השני, מי שתמך, אבי שבי, לא תזכיר לי. כשהיה שם ראש הליכוד, נכון? נכון. חברים, אני לא מצליח להבין, הרי אנחנו עכשיו, זה חלב שנשפך, אנחנו עכשיו מתעסקים במה שקורה, בואו תתקדמו. קודם כל, כולם צודקים, גם אני צודק שזה שרון וקדימה וכל מיני כאלה מהליכוד, אבל גם שמעון מאוד צודק שהחבר'ה האלה שאנחנו רואים בתמונות, הם צריכים להסתתר עמוק עמוק מתחת לאיזה שולחן, לא לצאת, למה? כי הם אלה שסיפרו לנו שאם אנחנו נפנה את עזה, יהיה כאן שלום, יהיה כאן ככה, ויהיה כאן אחרת. דבר אחד אני רוצה להגיד לך, כי אתה אמרת כאן תרתי דסתרי. צד אחד אמרת, אני מקווה שיהיה בעוצמה הכי נמוכה, הכי פחותה. נכון. בצד שני אמרת, לא, אז אני רוצה להגיד לך, צריכה להיות ועדת חקירה. ועדת חקירה שלא הרגו יותר מחבלים שם. היו צריכים להרוג 160, 200, 300 מחבלים. מה זה 16? נכון. גלית, גלית, חברים, גלית. תודה. בבקשה. גם אני עצובה, למרות שאני מחייכת כרגע, ואני עצובה בשביל השמאל הישראלי, כי אני חושבת שכל מדינה צריכה שמאל שפוי. השמאל הזה הוא לא ציוני, הוא לא פוסט-ציוני. השמאל הזה מזדהה עם האויב. השמאל הזה מבחינתי, מה שראיתי עכשיו, זה הפרעת נפש, צריך להגיד את זה על השולחן. כשאתה מזדהה עם האורגניזם שרוצה לחלות אותך, לרסק אותך, לגמור אותך, אתה חולה בנפשך. כל מילה. האנשים האלה, אתה יודע מה הם יעשו בסופו של דבר, רני? הם יביאו את הנכבה. כי שימוש נכון בכוח, בזמן אמת,
כשהם כבר לא נותנים לנו יותר חבל, אין לנו יותר חבל. גם כשבאים אנשים, אנשים מהחמאס, אלה הגבולות, גם זה, או הם אוסרים תגובה שלנו, זה אומר שאין לנו חבל, וזה אוקיי, אומר לא, שבסופו של יום אנחנו נצטרך להשתמש בהרבה כוח, והרבה יותר ערבים ימותו. תעלה לי את הציוץ של קובי מידן, הציוץ של קובי מידן, קובי מידן, היום אני מתבייש, פוסט שהוא הוציא בפייסבוק, היום אני מתבייש להיות ישראלי, דווח בחדשות 2 ששימון אלקבץ, מפקד גלי צהל, הדיח אותו משידור בתחנה, אגיד לכם את דעתי. מתכוון להדיח אותו. מתכוון, אני אגיד לכם את דעתי, ובוודאי שהיא קשורה גם בעובדה שאני הייתי בגלי צהל ועזבתי מרצוני, בגלל פגיעה בחופש הביטוי, ואני לא אוהב את הפגיעה הזאת גם בחופש הביטוי של קובי מידן, עד כמה שאני לא סובל את הדברים האלה ואני לא מסכים איתם, אלא אני מניח שבתחנת שידור ציבורית, על פי הגדרתה, לא מעיפים אנשים על דעותיהם, לא מימין ולא משמאל, ומה שזה מוכיח את מה שאני מבין שאני חושב שכולם צריכים להבין, את גלי צהל צריך לסגור, כי אם היא לא יודעת להתנהל כתחנה, אני מוחה על כבודך, ואתה יודע מה, לא על כבודך, על כבודו של עם ישראל, לא, אני מוחה, ואני אגיד גם למה, כי ההשוואה, ואני שומע הרבה כאלה שאומרים, צריך לתת חופש ביטוי מכאן וחופש ביטוי מכאן, צריך לתת לקובי לדבר, וגם לסגל ולעירית לינור לדבר, מה ההשוואה? מה ההשוואה? אתה נגד חיילי ישראל, אתה נגד מדינת ישראל, הבן אדם הזה יצא נגד מדינת ישראל. מה הקשר? אבל מותר לו. שיוצאים נגד החיילים. לא, לא מותר לו. אבל זה חלק מהחיילים. חנין זועבי, חנין זועבי מקבלת עכשיו שעת שידור בגלי צהל, זה סבבה? חופש הביטוי? לא, אבל אני לא מצליח להגיד. יש דעות שאסור לומר, לא ברדיו. גלי צהל, כל ההצדקה לקיומה, אם היא מתחנת שידור חופשי, אם מפקד גלי צהל מחליט, העמדה הזאת היא שווה השעיה, העמדה הזאת שווה זריקה, גם בתאגיד השידור. אתה משווה בין עמדה שאומרת למחוק את הצבא, אני לא אוהב את העמדה שלו, אבל אני מבין. זה לא קשור לאורך. זה לא קשור. מה שהראל אומר, חקוק בסלע, זה לא משנה מה העמדה שלו. שמותר לו למחוק את הצבא, למחוק את צהל. מותר לו להגיד משהו. אני מסכים. אפשר לא להסכים איתו שיגיד. אני אצטט לדברי בית המשפט העליון. רגע, תן לו לסיים, לא פייר. רוצים להגיד שיש בעיה בתחנה, ורוצים חלק מהדעות לא להנחיח בתחנה, כמו שעשו לרד, סוגרים. אני רוצה לצטט, חופש הביטוי איננה מילת קסם הפותחת כל שער. כך אמרו שופטי בית המשפט העליון. דמוקרטיה צריכה להתגונן. עכשיו אתה בעד בית המשפט העליון? לא, אבל אני נגד מי שמסית נגד הצבא. אני נגד ההשוואה. עזב את בית המשפט העליון. נשמע, כל עוד שאין עבירה על החוק, אני מסכים עם הראל, כולם צריכים לדבר ולהגיד מה שהם רוצים. מה מפריע לי מה שאלה? אז לדעתי, אם הוא לא עבר לחוק, תיתנו לתוכנית. באופן תיאורטי, אם היא לא עוברת על החוק, כל אחד יכול לדבר פה במדינת ישראל, אנחנו מדינה דמוקרטית, ואנחנו דמוקרטים אמיתיים, אבל מה אני לא אוהב בקטע שאימר מה שאלה אומר? שאיכשהו, אנחנו אלה שדורגים פה לחופש הביטוי, סותמים לנו את הפרל בינתיים. בינתיים אתה לא בגלי צהל, ורענן שקד נשאר בגלי צהל, אז אני אומר, חופש ביטוי לכולם, שואו מי, שלא סיפורים. במקרה של רענן שקד, אתה ואני לא שואו. סליחה, ריקי. רענן שקד הביתה, אם זה אני מסכים. הראל לא בגלי צהל בגלל שהוא בחר לו, אף אחד לא העיף אותו מגלי צהל. אל קבץ העיף אותך בגלי צהל. אני לא העיף אותי, רק אני, רק דבר אחד, גלית, אני לא אשדר ולא אשב במקום שיגידו לי על הדבר הזה אתה מדבר, ועל הנושא הזה אתה לא מדבר. קראתי את זה, אנחנו מדבר יותר מוכן לרעיונות של הרמטכ"ל, ואני מסכים איתו, אין הצדקה לקיומה של תחנה צבאית בשנת 2018. אגב, אני חייב להגיד לך, רעיון מרשים של הרמטכ"ל בסוף השבוע.